במוקד החיסונים של קופת חולים לאומית בתל אביב, חוזרים אליך עם המתחסנים, איתי. כן, בוקר טוב שוב, אנחנו כאן במתחם החיסונים של קופת חולים לאומית, ואפשר לראות כאן את התור שמסתרך בכניסה. צריך להגיד, רוב האנשים שיש להם תור נכנסים, אבל בינתיים יש כאלה שאין להם מספר שעומדים בתור, ואנחנו מגיעים כאן. שלום אדוני, בוקר טוב. בוקר אור. איך זה נראה? עכשיו רע מאוד. היית גם, אתה בחיסון ראשון או שני? שני. Okay. בראשון? מצוין היה, בראשון. צ'יק צ'ק, נכנסו אפילו, אף אחד לא שואל שם, צ'יק צ'ק. עכשיו צריך בתור, איזה תור. אתה יש לך מספר או עוד לא? יש לך מספר? לא, מה פתאום? שאני מגרצליה צריך מספר, איפה אני יכול לקחת? מה שמך אדוני? לא צריך. אוקיי, okay, בסדר, תודה. תודה. תודה לך. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים ללכת. כן, גברתי, בואי, בוקר טוב. הכל מעולה. מסודר, ובפנים מסודר, והיינו פה בראשון. לא, לא צריך. את חיסון ראשון או שני? שני. את יכולה להשוות בין הראשון לשני מבחינת איך זה נראה בחוץ? אותו דבר. הכל בסדר, יש תור. יותר אנשים, ברור, הזמינו יותר אנשים, אבל הכל בסדר, נראה לך בלגן, בפנים יש מלא עמדות. והכל בסדר, זה חלק מהעניין. יש יותר אנשים מתחסנים, יש יותר תור. אבל התור עובר מהר והכל מסודר. אז המצב רוח טוב בינתיים. מעולה. אוקיי, אז רק בריאות. תודה. אוקיי, ואנחנו נגיד לשחר שיבוא איתנו, אנחנו רואים שיש פה איזשהו תור שמסתרך. צריך להגיד, היה פה קודם תור יותר גדול, והגשם קצת גרם לאנשים ללכת למחסה, אבל סך הכל באמת יש בפנים כמה עשרות אנשים שיושבים בריחוק חברתי עם מסכות, וכל מי שלא נמצא לו מקום בפנים נשאר בחוץ. ככה זה נראה לפחות כרגע במרכז החיסונים בגני כן. התערוכה. איתנו כאן עודד, מנהל מחוז מרכז של הקופה, בוקר טוב. בוקר טוב גם לך. טוב, איך זה נראה הבוקר? הבוקר נראה כמו שנראה החודש האחרון, בוקר עמוס מאוד של לקוחות שהגיעו כדי להתחסן. אנחנו היום בעצם נכנסים לאיזשהו סי, כי בעצם בדיוק לפני שלושה שבועות היה אחד מימי הסי הראשונים שלנו במנה ראשונה. אנשים מגיעים היום לקבל את המנה השנייה, ובמקביל, החל מהימים האחרונים, התחלנו לחסן גם את בני 45 פלוס, כך שאנחנו רואים את האנשים מגיעים להתחסן. אנחנו מתחסנים פה בקצב גבוה מאוד כאן ובעוד אתרים רבים בפריסה המחוזית והארצית, ואנחנו עומדים בקצב כמו שרואים. רואים הרבה אנשים בחוץ, יש גם התקהלות כלשהי, איך מונים בעצם הידבקות דווקא בתוך המתחמי חיסונים? זה שתי שאלות שונות. אנחנו דבר ראשון בתוכו מבססים את קצב התורים בהתאם לקצב האנשים שאמורים להגיע כדי להקפיד שאין התקהלויות. עשינו התאמות גם כאן במתקן כדי להכיל יותר, הגדלנו את גודל המתקן. כל האנשים מזומנים, אנחנו שולחים לכולם מבעוד מועד הודעה על מועד החיסון, מבקשים מכולם להגיע רק בזמן, לא לפני הזמן, כי ברור לנו לגמרי שכל הגעה מוקדמת מייצרת תור מיותר. קצב החיסונים הוא יחסית גבוה מאוד, אנשים בתוכו מבלים מעט מאוד זמן. עיקר הזמן שהם מבלים בעצם זה ה-15 דקות לאחר החיסון, שבו הם נאלצים או מתבקשים להישאר בהשגחה כדי לראות שאין תופעות לוואי. ואנחנו עובדים פה בקצב של 7 עמדות שמחסנות בקצב גבוה מאוד. כמה מחסנים פה יוצא בממוצע בשעה? בממוצע אנחנו מחסנים פה בין 100 ל-120 אנשים בשעה, לפעמים קצת יותר. אנחנו יכולים קצב, הכל כמובן בהתאם לזימון תורים ולקצב הגעת החיסונים. אוקיי, היה לנו את זה עם המורים, שראינו שלא היה ממש שיתוף פעולה. מעניין אותי מה קורה עם ה-45 פלוס. מגיעים הרבה אנשים? שאלה טובה, התשובה היא לא אחידה, אני מסתכל על זה בפריסה הארצית, בחלק מהמקומות אנחנו רואים מענות יפה מאוד של בני 45 פלוס שממש מחכים להגיע, ובחלק מהמקומות ובחלק מהמגזרים הענות היא קצת יותר נמוכה. זה אותו דבר גם היה עם אנשי ההוראה, בחלק מהיישובים אנשי ההוראה הגיעו והקפידו להתחסן, בחלק מהמקומות הייתה טיפה הסתייגות והם פחות התחסנו, אנחנו בקשר עם כולם מנסים לעודד אותם כדי להגיע להתחסן. אוקיי, שאלה לסיום, מבחינת העומס כאן על הצוותים שמחסנים, הרי בסופו של דבר הקופה גם עובדת לאו דווקא בחיסונים, מרגישים איזושהי שחיקה של העובדים כאן? כן, אז
בוא רגע נזכור, אנחנו בעוד רגע סוגרים כמעט שנה בתוך האירוע של הקורונה, מה שהתחיל בתור מגפה שאנחנו רגע מנסים להבין לאן היא לוקחת אותנו. היום מייצר עומס מתמשך על כולנו, על הצוותים, הצוותים הרפואיים, הצוותים המנהליים. אנחנו בעצם גם מטפלים בחולים בשגרה, אנחנו גם מטפלים במושפזי בית. על אלה נוספה לנו האחריות של ביצוע בדיקות הקורונה, ואנחנו עושים את זה בפריסה הארצית. ואם זה לא הספיק, אנחנו לאחרונה גם מחסנים, כך שהעומס הוא גדול מאוד, אי אפשר להתעלם ממנו. אנשים עובדים 7 ימים בשבוע, נותנים את נשמתם, אבל אני חושב שזה חלק מהמחויבות שלנו, ואני מקווה שנראה את התוצאות גם בהמשך. טוב, עודד, תודה רבה. תודה רבה. כן, אז עד כאן לבינתיים במתחם החיסונים של לאומית בגני התערוכה, וחזרה אליכם חברים באולפן. כן, תודה רבה.